אני יצאתי עכשיו מכלא ניצן וכולי זוהמת איך המשרד לביטחון פנים פשוט מונע ממני את האחריות והחובה שלי לקיים את תפקידי, לבקר את משרדי הממשלה, את עבודת הבט"פ, את עבודת בתי הסוהר. הייתי אמורה ללכת למגן, שזה המחלקה, מרכז לגוף ונפש, ששם שוהים אסירים עם בעיות נפשיות. מנעו ממני, למרות שכבר מחודש מרץ אני רודפת אחרי אישורים, למרות שאני לא צריכה אישורים. וכבר יש את החוות דעת של היועצת המשפטית של הכנסת, ויש מכתב של יושב ראש הכנסת לשר הבט"פ. ולכאורה, השר כבר אישר לי את זה, ולכאורה גם השב"ס אישרו לי, ואני פה נרכבת. שעה, יותר משעה וחצי, כדי להמתין שמישהו יאשר לי את זה. לא נותנים לי להיכנס, אומרים לי עוד רגע ועוד רגע, ואין אישור ואין אישור ואין אישור ואין אישור. שעה וחצי, אני עומדת פה, שאף אחד לא פותח.